אתם מוזמנים לראיון עבודה שמתרחש במקום שאתם הכי טובים בו. דיאבלו 3. שלום, אני יוסי לובטון, מנכ"ל ברמן ברי בנאי סאצ'י אנד סאצ'י וברברי בלבל 60. אנו מחפשים מתכנת שהוא לוחם דיגיטלי ללא חטא, מתכנת שיכול להוכיח עבודת צוות בזמן אמת, חשיבה יצירתית תחת אש ותשוקה לרסק את המתחרים. בחודש יולי הקרוב, בכל יום רביעי, בשמונה בערב, יוסי לובטון מחכה לכם במשחק המולטיפלייר של דיאבלו 3. אחד מכם יגיע למשרדים שלנו, יקבל ממני את החרב האגדית וורמונגר, מיליון מטבעות זהב, ואולי גם ביטוח מנהלים. חפשו את יוסי לובטון בדיאבלו 3 או כנסו ל-helloffajob.co.il.